בצהל ממשיכים להיערך לקראת אירועי יום הנקסה בעוטף עזה ולקראת שיא האירועים ביום שישי הקרוב. בצהל אומרים היום כי הימים הקרובים יכריעו האם ישראל הולכת למערכה בדרום או ששני הצדדים יכילו את האירועים. גורם ביטחוני מבהיר היום לערוץ 20, אם בעזה יפרו את השקט, לא תהיה פשרה ונלך לאימות. אני לא נוהג להשאיר חשבון פתוח ואנחנו נסגור את כל החשבונות עם החמאס, עם הג'יהאד האסלאמי ו... עם יתר המחבלים שפועלים כנגדנו משטח של רצועת עזה. אלו תמונות חדירת המחבלים לתוך שטח ישראל. ערוץ אל-אקצה של ארגון הטרור חמאס מפרסם הבוקר כחלק מהתעמולה שלו ברשתות החברתיות סרטון המתעד את החדירה אתמול בגבול העוטף לשטח ישראל באזור חאן יונס. בסרטון נראים המחבלים חותכים את הגדר, חודרים לתוך ישראל, מגיעים עד עמדה של קבלן העובד על המכשול נגד המנהרות בעוטף עזה, בצמוד לפילבוקס צבאי, ומציטים אותו. לאחר מכן נראים המחבלים נסים על נפשם חזרה לשטח הרצועה. לטענתם, החדירה והצתה בוצעו כנקמה על מותה של עזתית, רזאן הנג'אר ביום שישי האחרון. גם היום נמשכו ניסיונות החדירה לשטח ישראל. בצהריים כוח צה"ל סיכל ניסיון חדירה של שני מחבלים אשר ניסו לחצות לשטח הארץ, פגעו בגדר המערכת ונשאו גרזן. לפי גורם צבאי, כוח צה"ל הגיע לנקודה והגיב בירי, ממנו חוסל אחד המחבלים. אנחנו לא מוכנים לקבל את שגרת הפיפונים ולא מאומות על הגדר ולא ניסיונות לפרוץ את הגדר ולגרום נזקים לעבודות או לשטח ריבוני ישראלי. רצף האירועים מגביר את החשש כי חמאס לא פועל לנטרל את הטרור ומאשר לחוליות לפעול באין מפריע. מנגד אומרים במערכת הביטחון כי המסרים שמגיעים מהרצועה גם היום הם מסרים של חוסר רצון לאימות צבאי. כאמור, הימים הבאים יכריעו בשאלה, עזה לאן?